מתוך תפילת זיכרונות של ראש השנה. זכרתי לך חסד נעורייך וכולי, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. מדובר כמובן על מה שהלכנו במדבר לפני 3,300 וכמה שנים. אבל בעל השפת אמת האדמו"ר מגור זצ"ל אמר ששנת השמיטה היא בחינת לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. וזאת לדעת, שנת שמיטה מחייבת מסירות נפש. אז יש יהודים יקרים שחושבים, נכון, שנת שמיטה מחייבת מסירות נפש שלהם, של החקלאים. וזה נכון. אבל לא רק שלהם. שנת שמיטה מחייבת גם אותנו, את אחיהם שבכרכים, לתמוך בהם. הבן יכיר לי אפרים, סימן תמיהה. עם ילד שעשועים. אפרים זה היה שבט בימי בית ראשון שעשה מה שבא לו, כמו שאומרים היום. מה שמתחשק לו. היה לפעמים בא לבית המקדש, לפעמים הולך לבית עבודה זרה. זה לא סתר. הם לא סתרו זה את זה. ובכל דור יש את האפרים שלו. וחלק מעבודת היום שלנו בתשובה, אם אני מבין טוב, זה לשאול את עצמנו מה עשינו, כל אחד ואחד וכל קהילה וקהילה. מה עשינו בשביל לקרב את אחינו בני ישראל שהם בבחינת אפרים אל התורה? אנחנו לא בימי בית ראשון. רבים מאחינו ואחיותינו לא הייתה להם הזדמנות ללמוד תורה בצעירותם. ואין בינינו נביאים. מה עשינו בשביל לקרב את אפרים? זוכרים על כן, כמו שאמר הרביה, על כן, על שם סופו. ומה עוד נוכל לעשות בשביל לקרב את אחינו בני ישראל שלא הייתה להם הזדמנות ללמוד תורה לאבינו שבשמיים. זה מחייב מחשבה, זה מחייב אסטרטגיה,
בכל הרמות. אבל אנחנו לא יכולים לפתור את עצמנו מכך בדור הזה, בפרט שזכינו לדור שיש בו, אנחנו מתפללים על פתחון פלא מייחלים לך. אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא ייתן פתחון פלא מייחלים לך. אנחנו שופכים על זה דמעות בימים נוראים. והגענו לדור שיש פתחון פה. וכל מי שמדבר דברי תורה מעל כל במה, אם הוא מדבר אותם בזהירות וברגישות ובחוכמה, יש מי שרוצה לשמוע. אז צריכים לדאוג גם שעל כל במה אפשרית שיש מי שרוצה לשמוע, ובכל מסגרת אפשרית, לא רק מסגרות חינוכיות וקהילתיות, אלא גם מסגרות עבודה, יהיה מי שישמיע.